ספרי לי איך עוזבים כשאוהבים בסך הכל שני אנשים שאיבדו קצת את הדרך ללב והימים עוברים לאט בבית ואין מה שיחזיק אותי בינתיים מה איתך? אתה חושב עוד עליי ואיך פתאום עברו חודשיים ומת להתקשר אלייך לשאול מה עם הלב שלי הוא עוד אוהב אותך עדיין תראי חסר לי הלילות שלנו אז תגידי מה נסגר איתנו כי הלב שלי פגוע מגגו וזה מתיש אותי שאין אותנו ושוב תלכי מכאן ושוב אנחנו רחוקים אבל מתים מדאגה אז בשביל מה צריך את כל האגו עם החיים שלי מתפרקים כמו לגו אחרי הכל תמיד תהיה שלי ופתאום עברו חודשיים מחכה שתתקשר בינתיים לשאול מה עם הלב שלי אין מה שיחזיק אותי בינתיים הייתה ואיך פתאום עברו חודשיים מחכה שתתקשר בינתיים לשאול מה עם הלב שלי עוד אוהב אותך עדיין תראה חסר לי הלילות שלנו אז תגיד לי מה נסגר איתנו כי הלב שלי פגוע מגעגוע אלייך